לבקש פרוסת לחם מהחדר של המורה ספורט? מה? הנה, אני לא מקליט. זהו, אפשר. הפסקתי! לא, את לא הפסקת. איך את יודעת? הפסקתי, הנה, אני משחקת בטמפלון. אל תפסיקי, לא טוב. אלק טמפלרן, איזה ישן זה. אני לא מצלם, אני שומעת שירים. בוא נצלם את המדמם. ככה אני קוראת לקעקוע הנמרח שלי, המדמם. טום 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 טום, המדמם. טום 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 טום, המדמם. טום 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 טום. לאכול גבינה, מאיה, זה בריא, כי זה חלב. מחלב זה חזק את השרירים. בוא נצלם את החולרות. חולרות. אמרתי להם חולרות. בוא נלך לשירותים, תאכלי שם גבינה. אני אוכלת. לק שחור, מתי יש לך לק שחור? זה הבורדו, זה לא שחור. איזה כועסת את נראית? מיסטר בין. Baby, give me all the time I need it because I need to know. איזה פדיחה, הבנים נותנת 7, ראו את הסרטונים שלי. הם ראו את הסרטונים שצרחתי ועשיתי. הם ראו גם את זה שאת קפצת ודיברת על... את יודעת על מי. וזה פדיחה, כי הם ארסים, והארסים רואים את הסרטונים שלך, שרה, רוקדת ורצה מתחרפנת. ורואים סרטונים שאת עכשיו אוכלת גבינה. מאיה אוכלת גבינה. תפסיקי. מאיה אוכלת גבינה. יאללה, הולכים ללמוד ספורט. הנה המורה הגיעה. אני שמעתי, זה לא כיף. אנחנו הולכים לעשות ספורט, לצערנו הרב. טם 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 טם. יש לי הפרעות נפשיות. בא לי לברות כאן. אנחנו עוברות בגל הפרחות.
יותר טוב. רואה את המגרש לסדר. לא! יאללה כבר, אני לא רוצה להשתתף. בואי. את רוצה להשתתף. בילי! זהו, תשימי פה את התיק. את רוצה, תפסיקי. מאיה תכתוב לנו בתעודה שאנחנו לא עושות כלום. וזז. בילי! בילי! אנחנו פה, לצערנו הרב. אבל אנחנו עושות הליכות, ככה המורה אמרה. לא ראיתי אתכם, התגעגעתי, ואני שמחה שאתם פה. והיום יש משחקים, אני מקווה שלכם כן ושמח. בוא, שים הליכות. את לא רוצה לרוץ? בואי. זה ממשיך לצלם, לידיעתך. זה מצלם אותך, עושה ספורט. גל הפרחות בר. גוש חרא מגיע. זה השטח שלנו. בואי. שובל! I don't care. בואי, אני לא רוצה לעמוד כאן. את נתקרת. שמאלה. מה את מביאה לי כאפור? לא ככה מביאים. למי יש כוח להשתתף? לזייף עכשיו הספורט. למה הרצפה הזאת לא חלקה? זה מקליט? כן. שומעים אשכול? הנה, עשיתי השתק. איך מלא את זה ליוט הזה? כן.